היי בנות, כאן שרון אוסיג לבנטל, מאפרת ומדריכה לאיפור בשיטת כל אחת יכולה. היום אני אראה לכם מראה לאיפור מאוד קליל, קומפקטי, שאנחנו יכולות לקחת איתנו לכל מקום. עכשיו בקיץ יש לנו מלא נסיעות, והכי חשוב גם מאוד עמיד. וכמובן, כמו כל האיפורים שלי, מהיר, פשוט, קל, לא צריך להסתבך. כמו שאתם רואות, עכשיו אני בלי איפור בכלל. אני אתחיל במייקאפ הממש מגניב של לנקום, מירקל קיוז'ן. זה מייקאפ נוזלי שמגיע בצורה שבעצם של מייקאפ קומפקטי, מגיע בצורה כזו. הוא מאוד נוח לנסיעות, מאוד נוח לאפליקציה. אני עובדת בתנועות סיבוביות, בטפיחות, על כל הפנים. עכשיו, מה שאני אוהבת בו זה שאני יכולה לקבוע אם אני רוצה כיסוי נמוך או כיסוי גבוה. תסתכלו כבר את ההבדל בין שני הצדדים. גם על העיניים, אין לי בעיה להניח אותו מתחת לעיניים. מושכת את השאריות לצוואר. אני בעיקר אטפח, אבל מדי פעם אני גם טיפה אמשוך כדי לקבל מראה קצת יותר נקי. בצוואר אני עובדת ממש רק עם שאריות, כדי שזה יהיה קצת יותר אחיד ולא יראו מסכה. עכשיו אני אסתכל קצת מקרוב. אני גם בעיקר אוהבת שהוא ממש בגוון שלי. זה לא קורה הרבה. אני יכולה לסגור אותו עכשיו. השלב הבא שלי יהיה פודרה של בורז'ואה, סילק אדישן. גם פודרה קומפקטית, מגיעה בצורה כזו. גם אפשר להשתמש בפף שלה, למרות שאני מעדיפה הרבה פעמים מברשות. פה אני כן אעבוד זריז בטפיחות מהירות. משיכות אפילו. כי אני רוצה לקבל מראה קליל. אני עובדת עם ממש מעט חומר. תראו איך כל ההברקה שהייתה לי נעלמה. סודרת, שזה אגב גם מראה מטפחת, זה לא נכון. השלב הבא שלי היא סומק. בחרתי בסומק של מינרז. זה גוון רוז 3. אני מאוד אוהבת, אפשר לקחת אותו לנסיעות. ובגלל שהוא מינרלי, אין לי שום בעיה לעבוד איתו. גם כצלליות. אני מניחה את הסומק בעדינות. גם פה אני עובדת ממש עם מינימום חומר. אני עובדת מהמכסה. לקחת עם המברשת זו קבוקי של מינרז איתה, אני יכולה פשוט לשים קצת על האף, לקבל צבע וגם לסרטן. סגרת ומברשת. מסקרה של בורז'ואה שאני נורא אוהבת כי יש לה פטנטים. אפשר לעשות אותה ככה, אפשר לסובב, אפשר להחליט וזה מקבלת מראה מאוד טבעי ויפה. פגיעה קלה מתחת לקרסים, לא חייבים. אני לא תמיד עושה את זה, רק שבא לי.
אני מנקה את הגבות עם ברשת ספירלה. לפעמים אני אצבע אותם, אבל האמת מספיק קצת לנקות וזה כבר נראה יותר טוב. לסיום גם של מינרז, שפתון, אני נורא אוהבת אותו. הוא גם טבעי מינרלי מבוסס על שמן זית. וסיימנו. זהו, זה כל הסיפור. אפשר לראות נפלא, ממש 2 דקות, לא צריך להשקיע יותר מזה. איפור עמיד שנשאר כל היום. תישארו אותי עוד לעוד סרטונים, מוזמנות גם לעמוד פייסבוק שלי ולאינסטגרם, sharon.l.makeup. כל אחת יכולה.